אצל הבן אדם הוא מוכן את הכל, רק לא אפס. בגלל זה מבינים שהבן אדם הוא הדבר הכי רחוק מהמהות של הקדוש ברוך הוא. אפשר להשוות. בגלל זה הקדוש ברוך הוא בדיוק הפוך, אפס. והבן אדם הוא רוצה להיות משהו, להיות אחד. לחזור לקדוש ברוך הוא, הכוונה לחזור לאפס. אחרי שהכרתי את האחד, זה כל הסיפור.